עם קבלת דיווח במוקד המשטרתי על המצאות אדם חשוד האוחז בסכין ודוקר אזרחים בעמיד רחוב בעיר, יצאו במהירות שוטרים הרכובים על אופנועים, ותוך שניות מקבלת האירוע זיהו ועצרו לאחר מאבק את החשוד, תושב השטחים בשנות ה-20 לחייו, שעל גופו סכין. חקירת האירוע הוטלה על היחידה ללוחמה בפשיעה בנתניה, ולאחר איסוף ממצאי תיעוד ותשאול מהזירה התבהרה התמונה לפיה החשוד אכן דקר אישה ברחוב לעיני ילדיה הקטנים, ובאורך נס הסכין עברה בין שכבות בגדיה והמשיכה בדרכה ללא פגע. במסגרת חקירה סמויה ומועצת אשר במהלכה נשלל החשד לשותפים ואו פעילות חבלנית נוספת, הוארך מעצר החשוד ובימים הקרובים הוגש כנגדו כתב אישום חמור. בפעילות מהירה זו הציגו שוב שוטרי מחוז המרכז את המוכנות המבצעית וההתקפית בתקופה מאתגרת, ובכך מנעו פיגוע חמור יותר ופגיעה בחפים מפשע.